ברוכים הבאים ל-DevOps Leaders IL, הפודקאסט שאחרי שנים עדיין לא יודע להגיד לכם מי זה בכלל מנהל DevOps. חלק מהאנשים שהערכנו קוראים לעצמם DevOps, חלק SRE, חלק הבחור ששופך מים על הקוברנטיס כשהוא בוער. אז במקום להחליט מה התשובה הנכונה, אנחנו פשוט מזמנים אנשים שיעשו את העבודה, ומבקשים מהם לספר לנו על הכאוס שלהם. אם מעניין אתכם להיות, סתם לשנות את הטייטל ל-DevSec AI ML Fin Todo Ops, הצטרפו אלינו למסע של קהילת ה-DevOps בישראל. אני אופיר שטיין. ואני מיקי מנוב, שפעם הייתי אורח בפרק רגיל, ועכשיו, מסיבות שעדיין לא ברורות לי, לא רוצה להגיד. אתם מאזינים ל-DevOps Leaders. ושלום שרון, מה נשמע? בוקר טוב אופיר. בוקר טוב, איזה כיף להמשיך ככה לעוד פרק. נכון. לאט מתעוררים גם, נכון? נכון, זאת כבר הפעם השנייה. וואו. אנחנו פה בהבימה, פעם שנייה שיש את כנס הפלטפורמה השנה. יש לנו פה את שרון, ניסיסד, שממש רוצה להיות פה. ואנחנו פה לשמוע אותך, שרון, מה קורה? מאיפה הגעת היום? אני מגיע מרמת גן. רמת גן וסיסד, מה זה סיסד? סיסד זה חברה צעירה, בת 20 שנה, שלמעשה עושה ITSM, אבל היא עברה מהפך. ITSM? ITSM זה למעשה מכלול של כלים לאנשי IT, לדוגמה, טיקטים, Asset Management, License Management, וכשהשוס שלנו זה באמת ה-AI, כל העולם של ה-Agentic, היינו הראשונים להביא את זה, לסגמנט הזה של ITSM, למעשה עד לא מזמן, בכל העולם ה-Agentic ב-IT, רק CSED ו-ServiceNow היו שם. איך זה בא לידי ביטוי אצלכם? וואו, אז א' כל, חלק מה-values של החברה, זה use AI always. ואנחנו AI first, מה שנקרא. ממש ממש ככה, איפה, כאילו, גם ב-QBR, שכל אחד, כל מנהל מחלקה סוקר את פעילויות החברה שלו, תמיד מצפים לשמוע איך מינפת AI ברבעון שחלף. אז ממש מכניסים את זה לכל מקום. אז איך מינפת AI ברבעון שחלף? וואו. התקלת. עכשיו, אתה יודע, זה הקלטה, אחרי זה נשלחת לבוס. אז האמת שזה מאוד מאתגר בעולמות ה-DevOps. כי בסוף מדובר בפרודקשן, נכון? בעוד שלכל המפתחים, HR וכל אלה, אוי, טעיתי, המידע לא עדכני, אופס וזה, אצלנו זה פאקינג פרודקשן, אני עכשיו אפיל את פרודקשן, ואצלנו אנחנו חייבים בהרבה מאוד מקרים דטרמיניסטיות. וזה האתגר שלנו. אז דרך אגב, למאזינים, היה פה אמירה על דטרמיניסטיות, אז באמת אנחנו מכירים את זה, אבל אנחנו, מי שככה שומע ולא יורד לו עד הסוף, אנחנו כולנו מכירים את ה-AI והאג'נטים של היום, ואת קלוד קוד וקרסר וכל הדברים האלה, הכל מבוסס על LLM, ו-LLM הוא מנגנון לא דטרמיניסטי. מה זה, מה הכוונה? הכוונה שאנחנו לא יכולים לצפות מה הוא יעשה. אנחנו יכולים לתת אינפוט וייצא איזשהו אאוטפוט, גם לפעמים עם אותו אינפוט אאוטפוט אחר, לא חסר לפעמים אפילו בסינית שמענו היום. ולפעמים אפילו אאוטפוט בסינית, וזה בדיוק מה שקורה שאנחנו עובדים עם, זה הכוח של ה-AI שאנחנו מקבלים, אבל זה גם חלק מהסייד אפקט שמאוד מאוד מקשה לטפל באזורים רגישים, כמו פרודקשן, שבהם אתה צריך לדעת שאתה לא הולך לשבור שום דבר. אז באמת, מה עושים עם הדבר הזה? כאילו, אם I'm going to use AI כל הזמן, אז זה באמת מאוד מאתגר. כרגע, נגיד, לקחנו את זה לכל מיני מקומות של כאבים שהיו לנו. מערכת בת 20, המון לגאסי. לצערי, לא הכל מתועד. איך מרמים סביבה מ-0? וזה כאילו נשמע הכי טריוויאלי, כל חברה, סטארט-אפ חדשה שהיום קמה, מ-day one כנראה זה יהיה Infrastructure as Code, אז כן היו לנו חלקים, אבל בסוף התבקשנו לא מזמן להרים ריג'ן חדש, כולם מסתכלים אחד על השני, what the fuck. ופה, אני חושב שה-AI כאילו ממש בא להציל אותנו, זה פשוט מדהים איך אתה נותן לו הרשאות ריד לסביבות שלך, והוא פשוט עושה לך דיסקאברי מטורף, דברים שכאילו, גם האנשים אצלי שכתבו והוסיפו את הדברים האלה, לפעמים וואו, איך הוא זכר להוסיף את זה. אז כאילו פער שבאמת, כאילו דיברתי עם אחד הארכיטקטים הקודמים שכבר לא עובדים איתנו, כאילו הוא שירך כזאת עבודה בחודשיים, ברמה כזאת. זה פסיכי, ובסוף הצלחנו להשיג את זה בחצי מהזמן. אז זה היה המינוף הגדול. מעבר לזה יש את ה-code reviews, שזה must, שכולם עוברים, נראה לי, כולם כבר משתמשים בזה. מה זה ה-code review? אופה,
אז אנחנו משתמשים בקוד ריוויו של קלוד, וזה ממש מאוד חזק, גם לקוד קואליטי, האמת שגם לסקיוריטי, שזה גם משהו שרציתי לדבר איתכם. אנחנו, אתם יודעים, אנחנו בדיוק עכשיו סוקרים בכלי סקנינג, קוד סקנינג, לחלק מהפייפליין, ופתאום, כאילו, לכולם נופל האסימון, שבונה, קלוד עושה עבודה כזאת טובה, שכבר אולי לא צריך קוד סקנינג, כי התוצאות... אני בטוח שסיסוים עכשיו, שלא מאזינים לנו, לא קורה להם כלום, כי הם לא שומעים. ממש ככה, כאילו, זה פסיכי, הפולס פוזיטיב שאתה מקבל היום, בכל ה-security code scanning, הוא יוצא לך כל כך רעש, ולעומת זאת המפתחים, נגיד אצלנו, ממש אוהבים את הפידבק של הקלוד, כלומר, הוא ממש טוב, הם אוהבים אותו כי הוא לא נותן להם פידבק, או שהם אוהבים אותו כי הוא נותן להם פידבק איכותי? זאת השאלה. איזה גבר אתה, איזה קוד יפה אתה כתבת. אם תוכל להוריד גרסה לגרסה עם הוורנביליטי, זה יהיה נצא. אז לא, אז בגלל שאין הרבה פולס פוזיטיב, אז כשהוא מוצא משהו, הם לוקחים אותו ברצינות. כן. ולא סתם הסקיפ, אקנולג' אין בעצם זאב. בול. אתה יודע, זה נכון גם עם האלרטים, נכון? הרי SRE שהוא כל יום מופצץ במיליון האלרטים, שחלקם לא טיונד אף אחד לא יודע מה זה אלרט פתיג, עזוב. אני צוחק. אז גם בעולמות הסקיוריטי זה ממש ככה. מגניב. אז בעצם אנחנו מדברים על זה שהריוויו של קלוד, שלוקח מספר של אלמנטים, בין היתר סקלביליטי, בין היתר סקיוריטי, ועושה עבודה כזאת טובה מבחינת החוויית משתמש של המפתחים, שאתה אומר, אני לא יודע אם אני צריך להחזיק בפייפליין סקנרים אחרים. בול. רק הבעיה שלי זה קומפליינט. השאלה היא איך אתה עובר את הגייטס, בדיוק. כאילו בסוף אני אגיע אותו SOC to auditor, ידרוש לראות משהו, ולצערי הם עדיין לא יקבלו את זה. אבל מעבר לקומפליינס, שבאמת הוא נקודה מאוד חשובה, מה לגבי הנון-דטרמיניסטיות שדיברנו? זאת אומרת, יש לך סקנר דטרמיניסטי, שאתה יודע שחברה עומדת מאחוריו, ופתאום קלוד על הדרך אומר לך, ואתמול שאלתי את קלוד, מה זה הפונו, מה משמעות השם? ואני הקמתי את החברה, אני יודע את זה. והוא הביא לי איזה 5 סיבות אחרות שנראות מאוד משכנעות לדבר הזה, ומה אם הוא עכשיו ידלג לי על איזשהו vulnerability? איך אני מייצר trust? ויכול להיות שקומפליינס זה הטראסט הזה, אבל יש לכם כיוונים? אז כרגע אין לנו באמת תוכנית, כנראה אנחנו נעשה גם וגם. כן. אבל אני צופה שככל שיעבור הזמן, באמת, כאילו, דברים הולכים להשתנות, ואני לא בטוח. ובן אדם עושה ריוויו? בלי שום קשר לסקיוריטי? א' כל יש את הגייט, אז בכל מקרה הוא מחויב. כן, יש גייט של בן אדם. מה לגבי זה, דרך אגב? היום באמת אנחנו מדברים על איכות ריוויו כל כך טובה של קלוד, למה אני צריך בן אדם שיעשה עוד ריוויו? לא חבל? ואיך הוא יעשה את זה? הוא יריץ קלוד ריוויו. ממש ככה. אז שאלה ממש טובה. אני חושב שאם נשאל את זה היום, כל אחד שיתארח פה, נקבל תשובה אחרת דרך אגב. יאללה, שרון. וואו, אז אני חושב שלדעתי הולך להיות קצת רנסנס של QA. כן? וואו. כאילו, אם תחשבו על כמו זה... כמו ש-Implementation Engineers חוזר עכשיו למודה? טה-טה-טה-טם, coming back. גדול. כאילו, משהו שאנחנו חווים, ואני שומע מהמון המון המון קולגות שלי, הוולוסיטי עלה, הקואליטי יורד. כן. וזה למעשה הפיין שאף אחד לא אוהב לדבר עליו. כולם אוהבים לדבר כמה מהר הם רצים, כמה מהר הם היו עושים משהו שפעם היה לוקח להם X10, ופתאום עכשיו בא עם הקואליטי. וכרגע צריך לפצח את זה. אני חשבתי שאולי QA ידני, חלק מהקולגות שלי חושבים שיצטרכו כנראה ככל שהמודלים ישתפרו הם יעשו QA מספיק טוב. בסוף יש גם בעיות לוגיות. אתם עובדים על איזשהו קונטקסט ארגוני שיעזור ל-LLM? אז תראה, בסוף אתה עובד עם ספק, וכמה שהספק שלך יהיה יותר מדויק, יותר טוב, לפחות אתה תחסוך את הבעיות הלוגיות. יש לנו פה טרמינטור בתוך הארגון, לא? אז את הספק לא מייצר הפרודקט. למעשה אחד האינישיטיבס שעכשיו רצות אצלנו בחברה, שהפרודקט הולך לדלבר פיצ'רים end-to-end. בלי מפתח באמצע. שמעתי על זה כמה פעמים, כן. כן. מהפכני, לא עובד חלק עדיין, יש, אבל נגיד פיצ'ר אחד כבר יצא end-to-end. זה מדהים. נכון, אז כאילו,
השאיפה, כמו שאני רואה אותה, שככל הנראה, אנשי פרודקט לאט לאט יהפכו להיות יותר אנג'ינירס, ואנג'ינירס יצטרכו, אני יודע שרובם לא אוהבים, להתחיל להיות יותר פרודקט. יותר פרודקט. זה אומר שמה שאתה צופה, אנחנו לוקחים ככה את הפרדיקשן של שרון, אנחנו עכשיו ב-2026, נמצאים בחודש מאי, ואנחנו נראה איפה אנחנו נהיה, ביוני. לא, מאי. חודש מאי, מה קורה, מיקי? אתה רץ לי קדימה, תן לנו עוד כמה ימים. כן. אנחנו בחודש מאי, ובאמת שרון בא ואומר, פרודקט ואנג'יניר, התפקידים מתאחדים. נכון? פרודקט זה... בעל כורחם. חד וחלק. אני כבר מכיר חברות ששם יש אנשים שהטייטל שלהם זה פרודקט אנג'ינירינג. אם אתם שונאים את הפרודקט שלכם, או לא סובלים את האיטיות של האנג'יניר שלכם, Welcome to כנראה future, זה אתם. לגמרי. כן. אז שרון, ככה ממש לסיום, יש לך איזשהו אני מאמין, או שאלה למתארח הבא אצלנו, שהיית רוצה להעביר הלאה? וואו. אז באמת שאלה שגם עלתה היום אצלנו בקהילה, ואנחנו גם התחבטנו בה מהר, זה באמת איך נותנים לאותם אנשים שהם לא מפתחים מקצועיים, כל מיני HR וזה, שבסוף יודעים ליצור, יש להם גישה למערכות ארגוניות, איך אנחנו יודעים שאנחנו לא נתנו איזה משהו מפלצתי בידיים שלהם, והוא עדיין under control. איך אני יודע מבחינת permissions או מבחינת... לדוגמה, איך אני יודע שהוא שם עכשיו איזה פורטל, לא יודע, שמציג ביצועי עובדים, פנימי לא לצוות ה-HR שלו, ואופס, שכחתי לשים אותנטיקציה. כן. אופס, לא שמתי לב שסיינאפ יכול להיות... לא, זה גם דברים, אתה יודע, יכול להיות שעכשיו, לא יודע, מה פייננס, יש להם גישה למידע מאוד רגיש, שאתה צריך שם ארבק, כן. ופתאום אין ארבק. כן. איך אתה נותן למנהלת משאבי אנוש בחברה להיות בילדרית בצורה שאתה לא מת מפחד? לגמרי. שאלה אליך, שרון, בעצם מהמרואיין הקודם, מה AI היום עדיין לא עושה בשבילך? אז למעשה, הוא לא פותר לי בעיות בפרודקשן. אוקיי. היום שיש לי אלרט, אני כן נעזר, אני כן מתשאל אותו. אם צריך, תקרא למיקי, הוא יפתור. מיקי, תסתור. דבר על זה. אבל עדיין, אני יכול להגיד לכם שבחמישה אינסידנט פרודקשן האחרונים שהיו לנו, גם כשהתייעצנו עם AI, הוא לא הצליח להגיע לרוט קוז, ונתנו לו קונטקסט וגישה לכל הריסורסים שלנו. אז אנחנו עדיין לא שם. שרון, איזה כיף שהיית איתנו, היה סופר מעניין. תודה שהזמנתם, חברים. תודה שבאת, שרון, היה מעולה. ענקים.